בעצם על היסודות. איך יוצרים קשר מההתחלה. אז דעו לכם שיש את אדם א', זה יהיה א', ויש את אדם ב'. בסדר? כלומר, כל אחד הוא דמות בפני עצמה, עם חיים משל עצמו, שונים. אתם רואים צבעים שונים, דוגמאות שונות. מה שקורה זה שברגע שאתם פוגשים את הבן אדם, בנקודה הזאת, אתם מתחילים לדבר. מדברים, ותוך כדי השיחה, אם השיחה מתבצעת כמו שצריך, אתם מגיעים לאיזושהי הסכמה. באיזשהו נושא, כל נושא שבעולם. ואז בעצם יצרתם סוג מסוים של לולאה. כמו כל שרוך שאתם קושרים, יצרתם לולאה. אם אתם ממשיכים לדבר על עוד ועוד ועוד נושאים, עוד נושאים ועוד נושאים ועוד נושאים, ומצליחים להגיע לעוד הסכמות ועוד הסכמות ועוד הסכמות, אז בעצם מה שיצרתם זה הרבה מאוד לולאות. וזאת אומרת שהקשר שלכם הרבה יותר חזק. כלומר, אם אתם רוצים להגיע עם אדם נוסף למצב שבו אתם מרגישים קשורים, אתם צריכים ליצור ביניכם קבוצה מסוימת של הסכמות.